אני הייתי במפקד ההגנה. בפתח תקווה? כן. וכולם היו נשואים, אני הייתי רווק. אחרי שהייתה הכרזה יתחילו לרקוד ברחובות, אומר לי מפקד העיר, זה אברהם ברקאי קראו לו, שמוליק, אנחנו כולנו נשואים, תשאר אתה במפקדה ותהיה תורן הלילה. אמרתי לו, בסדר. אגב, מה שעוד הייתה לי חוויה בלתי רגילה, ברגע שהייתה הכרזה, אנחנו, ההגנה והאצ"ל, רקדנו יחד כחברים, ואז שאלו אותי, מה חשבת אז? אתה לא תאמין, אבל אני אמרתי, נמנעה מלחמת אחים. אבל זה לא הסקופ. כן, באותו ערב, ב-4 לפנות בוקר, 3 אוטובוסים מנתניה נסעו לירושלים. הם עלו על מערב. וההודעה הזאת הגיעה אליי, ואני הפעלתי את המן בשביל לבדוק מה קרה. אבל האמת היא שאני אפילו לא שמתי לב לזה, רק לימים אמרתי, רגע, רגע, רגע. היה לי זכות לפתוח מלחמת העצמאות.